שלום לצופות וצופי ללא צנזורה, זהו משדר מיוחד, אחד מכמה בעקבות האירועים המצערים, ועכשיו אני מתחיל את המשדר הראשון עם חברי הטוב מג'די, שהוא ערבי ישראלי. שלום מג'די, איך אתה מרגיש שלום היום? שלום לך מיכאל. שלום. אני מרגיש, זו שאלה מאוד קשה. קודם כל, אני אתחיל בהשתתפות בצערם של ההרוגים החפים מפשע שנהרגו אתמול או נפגעו. אני חושב שכל הרג הוא פעולה או כוונה של פגיעה בזולת, פעולה לא אנושית, ולא בשביל זה אנחנו כבני אדם קיימים ביקום הזה. כל פגיעה בזולת היא מוגנה ולא משרתת את המטרות העליונות של בני אדם. לגבי מה שאני מרגיש, אני מרגיש ממש מאוים, חסר אונים, מנסה להתרחק מהתקשורת ומה שקורה סביבי, אבל לא מצליח. מנסה בכל כוחי להרגיע את רוחי ואת נשמתי, לפעמים מצליח, אבל גם לפעמים לא. המצב מאוד חמור. אני חושב שגירו אותנו לשנוא, להסית אחד נגד השני, גירו אותנו לתקוף, להרוג אחד את השני. אלו המנהיגים והמשטרים ששולטים בנו. אני רוצה להזכיר לכולם, ערבים, ליהודים, לא משנה מי אתם, מספיק, מספיק, די, מספיק. בואו לעבור את זה, בואו נעבור את זה ביחד, את המצב הזה, מה שקורה לא טוב לאף אחד ואחת מאיתנו. מה שרואה, באמת, يعني מי שרואה את המצב אצל ערבים, או אומר שהמצב אצל ערבים טוב יותר, אז הוא טועה. אני כל כך מפחד על משפחתי, על הבת שלי, על עצמי, ועל כל נפגע ונפגעת פיזית או נפשית ממה שקורה. רוצה להזכיר לכולם שאנחנו אחים, אנחנו שכנים, חיים באותה מדינה. מה שקורה במדינה פשוט לא נתפס, פשוט לא יאמן. אין לי מילים לתאר את המצב, אבל אני מקווה שנעבור את זה ביחד. מספיק להסית על רקע דעות ואומנות ועל רקע גזע וכאלה. כן, מדהים, מדהים שאתה אומר את זה. תגיד, הייתי רוצה לשאול אותך מבחינת ערבי-ישראלי, אוקיי? אני חייב לשאול את זה, איך אתה מרגיש בתור ערבי-ישראלי? אני לא חושב שיש הבדל בין ערבים ליהודים, כולם באותה מצב, נקלעים לאותה מצב שהוא חמור מאוד. מי שאומר שהמצב אצלנו כערבים הוא טועה, ממש טועה. עכשיו קיבלתי דיווח שיש הרוגים, תיירים שנהרגו במצרים. זה מה שאני רוצה להתכוון, שכל פעולה שהמצב, קודם כל, הוא לא, يعني מי שאומר שהערבים ככה וככה, הוא מתייחס לאוכלוסייה שלמה, אז אני חושב שהמעשים המגונים שעשו אתמול, מי שעשה ומה שקורה עכשיו, הוא לא משקף את המציאות ולא משקף את כל הערבים וכל היהודים שחיים במדינה הזאת. הרוב השולט הוא רוצה שלום. אני אישית אוהד שלום, אני אישית ביחד, אני ואיתך, עשינו כל מיני צעדים, ניסינו כל מיני צעדים לעשות את, يعني, קירוב לבבות בין ערבים ליהודים. אני חושב שזה הצעדים האלה צריכים להתרחב ולהמשיך הלאה. כמו שהזכרת לי לפני שאנחנו התחלנו את הרעיון הזה, השלום זה האלטרנטיבה לשלום, זה הרג. האלטרנטיבה לשלום זה הרג, לרוג אחד את השני. אז אין לנו ברירה חוץ מלעשות שלום, שלום, שלום. וזה לא בא לידי ביטוי שבוא נגיד ביבי, או לא משנה מי שהשמות, שהם יעשו וחתימה על הסכם שהוא שלום. השלום, אני חושב שיבוא, הוא יבוא מהאנשים. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לטהר את עצמו,
ידע להפסיק עם אוזן קושבת להסתה. זה מה שאני חושב שזה העיקרון הראשון והאחרון. תפסיקו לשמוע לשמוע ממקורי הסתה. כן. לא להיות מושפעים מהם גם. לא להקשיב ולא להיות מושפעים. לא להיות, לא בלי אוזן קושבת. לא צריך להיות אוזן קושבת להסתה. ואולי גם כדאי... אין מילים, נכון? כן. אולי גם אני רוצה באופן אישי להגיד שאתה חבר שלי, באמת, אני רואה בך חבר, חבר נפש, לא סתם, אני מכיר אותך כבר כמה שנים, ווואלה, תודה. עד שפגשתי אותך, חלמתי שיהיה לי חבר ערבי, אבל זה לא קל במציאות הזאת, והנה סוף סוף זה קרה, ואני אוהב אותך מאוד, כמו כל חבר אחר שלי, ואני מבסוט ממך מאוד, ואני אומר הלוואי, וכל הישראלים גם ימצאו לעצם חברים ערבים בתוך ישראל, ואני סתם, ואני ואתה נפגשים, ואנחנו יוצאים ביחד בערב, ממש כמו שאני עם החברים היהודים, אני איתך, אין הבדל. ואני מאחל לכל הישראלים, החברים שלי והלא חברים שלי, שתמצאו לעצמכם חברים, אמת, כמו שמג'די ואני חברים, ותפתחו איתם את היחסים, וככה יבוא השלום. לא רק ככה, אני צריך להוסיף שכל אדם, אם אתה שלם עם עצמך ואתה צריך להאמין, דביק, אתה צריך קודם כל לטהר את עצמך. זה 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 זה, זה תהליך, אני חושב שזה תהליך לא פשוט. אני לא הייתי, אני מהילדות שלי ומה שחונכתי עליו, הייתי צריך לעבור תהליך של ניקוי, איך אומרים, ניקוי, תהליך של ניקוי, ועד שהגעתי למצב הזה שאני יש לי חבר יהודי, אני צריך לקבל את כולם, לא משנה מה הדעות שלהם. זה אני חושב, זה תהליך לא פשוט, צריך כל אחד ואחד מאיתנו לעשות את זה. זה לגבי החברות שלי, שלנו, אני ואיתך, אבל לגבי המצב, אין לי מילים לתאר את זה. אני משתתף בצערם עוד פעם של מנפגעים, מרגיש חסר אונים, מרגיש שכל צעד עשיתי אותו למען שלום, הלך ונדחק, לא יודע. תראה, אנחנו עשינו כמה אפיזודות, שתיים אני חושב, ואנחנו נפגשים כל מדי פעם. עשינו פעם משדר מיוחד של קירוב לבבות, ביקרו הרבה מאוד חברים יהודים בעיר באקה אל-גרבייה, היינו ממש אחים כמו אחים, אבל המצב השתנה פתאומי, באופן פתאומי. אני מקווה שהמצב יחזור כמו שהיה, וגם נתגבר על המלהומות ונתגבר על האירוע שקרה, ולא יודע, מספיק אני חושב מה שאני אומר, אין לי מי לתאר את זה. אז מג'די, תודה רבה לך על זה שהסכמת להתראיין, וכמובן שאני אשמח להתראה איתך, להמשיך להתראה איתך ולהמשיך לחזק את החברות שבינינו, שתהיה השראה לכל עם ישראל והעם הערבי והיהודי וכל העמים בעולם. מג'די, בדיוק, אז שיהיה לך המשך יום מוצלח ותרגיש טוב, ואנחנו נהיה בקשר. תודה רבה לך ושלום רב לך. תודה רבה, תודה. תודה, ביי ביי.